קטע אחד יוצא מן הכלל, ובכן התקדש, ישמיע לנו החזן נפתלי הרשטיק, ואנחנו שמחים מאוד שהוא כאן איתנו. מלקום זיידל היה תלמיד שלו במכון לחזנות, וכך בעצם מתקשרים השניים, והערב הזה החזן הרשטיק איתנו לזכרו של מלקום. הנה. Oh, we should take on God's eye on the day that we may know.
שהוא